לכבוד החתונה המפוארת, רצינו לספר, במילה או שתיים, מי זה שטרן בשבילנו. שטרן נולד ב-1991 בחיפה לאיציק ומירית. מהר מאוד עברה המשפחה להושעיה, יישוב נחמד בגליל התחתון. הבית של שטרן היה שלב משמעותי מאוד בחיינו. שטרן לימד אותנו לאהוב את היחידה והראה לנו את טעם החיים. מאז ומעולם אהד שטרן את מכבי חיפה, עוד בימיה היפים בקריית אליעזר וגם בתקופות שחורות יותר, בסמי עופר. את התיכון סיים שטרן בטבריה, ולאחר מכן עבר למכינה בעצמונה. שם רכש כמה מחבריו הטובים, כמו שרביט, בסיס וסטאצ'ו. לאחר מכן התגייס לצבא, ליחידה בעלת תפקיד משמעותי ביותר, ולאור תפקודו אפילו קיבל אות הצטיינות מהנשיא פרס. לפני כשנה התחיל לעבוד כמאבטח. אישים, הוא מעביר את רוב שעות היום בפרצופים קשוחים. את הסוף כולכם כבר מכירים. שטרן הכיר את יפעת, מזיכרון יעקב, שלף טבעת, והשניים קבעו את יום חתונתם ל5 בנובמבר, י"א בחשוון. אז גיסנו, רצינו לאחל ליפעת ולך הרבה בריאות, אושר ואושר, ושכל משאלותיכם יתגשמו. אוהבים השבט.